היי, מה קורה? אני מתן, אני בעיקר עושה מוזיקה וקולנוע. במהלך 4 שנים שלי בחממה, התפתחתי בתוכה ומחוץ לה. אז מה בעצם עשיתי? השתתפתי בהמון במות פתוחות. הייתי בלהקה, פירקתי להקה. זה לא אתם, זה אני. הכנתי פיגיון, הוא ממש מגניב. למדתי תיאוריות מוזיקה, לא למדתי תיאוריות נהיגה. למדתי פרמיר, איך אני אוהב פרמיר. למדתי אפטר, איך אני שונא אפטר. השגתי עבודה בעריכה, והתפטרתי מהעבודה בעריכה. זה לא אתם, זה אני. וואו, היה קשה. לא ידעתי לדבר, כל הזמן הייתי רוחן, היה לי איזה פייס מוזר. אבל גם בשנים הראשונות התמקדתי בדבר אחד. מוזיקה. הייתי כל יום, כל היום בחדר מוזיקה, מנגן ולאט לאט מכיר אנשים שגם עושים בול אותו דבר כמוני. וככה זה הפך לדבר הרבה יותר גדול מסתם איזה דיבור בבית ספר. טבעתי את הרגליים שלי במייקרס, ושם הכנתי את בין הפרויקטים היותר מגניבים שלי. אבל באותו פרויקט הבנתי משהו מאוד חשוב. ברנאוט זה קשה. כן, ברור, שמעתי סיפורים על כמה זה קשה, אבל אף פעם לא הבנתי עד כמה זה קשה. הפרויקט גמר הראשון שעשיתי. לעבוד על פרויקט אחד ב8 חודשים זה מייגע מאוד. מהחוויה הזאת, למדתי עד כמה זה מאתגר לעבוד על פרויקט יחיד לפרק זמן ארוך לבד, בלי יותר מדי עזרה. הבנתי את החשיבות של לקבל השראה ועזרה מאנשים חיצוניים. ולמרות הקושי, הפרויקט כן נתן לי ניצוץ לעריכה והפקה לאורך זמן. אבל אחרי שעות של עבודה מסורה על הפרויקט, הברנאוט הגיע מהר מאוד. ואחרי זה נשבעתי לא לערוך סרט יותר אף פעם. זה התחיל מאוד תמים, למדתי המון גבי העולם, יצא לי להתנסות עם ציוד, וזה היה ממש כיף. ואפילו היום הראשון של הצילומים היה ממש אחלה. היינו על הזמנים והכל היה חלק. היום השני היה מאתגר. 14 שעות על הסט, עם איחור השעה של אחד השחקנים, אבל בסוף גרמנו זה לעבוד. ביום השלישי פשוט הייתי חולה. בסדר, בקטנה, אני אערוך הכל כמו גדול ויהיה טוב. להסתגר בחדר חשוך ולערוך מהבוקר עד הערב זה ממש לא נעים. התקשרתי לחברים שפשוט יהיה לי עם מי לדבר, בזמן שאני משתגע מול מסך. אבל בסוף, יצא הסרט. ועכשיו הגענו להווה. אין יותר מדי מה להגיד, אני חושב שהתפתחתי כאן משמעותית, גם רגשית וגם מקצועית. אני יודע שאני יותר מעריך ומקבל את עצמי, ואתם חלק נורא גדול מזה. בלי הסביבה הזאת אני לא יודע איפה הייתי. תודה רבה למנטורים שליוו אותי לאורך כל הדרך, לעדי, לאורית ולטל. תודה רבה לניר, ערן ורונן שלימדו אותי המון לגבי עולם הקולנוע, ואני צמא ללמוד עוד. ותודה רבה לכם, חברים של הכיתה, ילדיכם, אני לא יודע איפה הייתי. כל אחד ואחד מכם תרם לי משמעותית בלמצוא ולהבין מי אני. ואני נורא שמח שהיה לי את המחזור הזה. לא הייתי יכול לבקש לך טוב יותר. זה היה הפיול שלי. תודה שהקשבתם.